שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאה על בקדור, דלת אחורית שאנחנו משאירים במחשב פתוחה בשבילנו לאחר שפרצנו פנימה כדי שנוכל לשרוד את הריסטארט, את ההפעלה מחדש. תחשבו שאנחנו יושבים בזיכרון של הקורבן, אבל מה יקרה אם הוא יעשה הפעלה מחדש? הכל הלך. אז אנחנו צריכים להפעיל את התוכנה שלנו, את ה שלנו, גם אחרי הפעלה מחדש של המחשב באופן אוטומטי. ואפשר לשים את התוכנה הזדונית שלנו, את ה שלנו, בתוך registry, בלי לגעת בדיסק. שימו לב, אני לא שם שום קובץ בדיסק, אני שם את כל הסקריפט, את כל הפקודות של התחברות חזרה לקאלי, התחברות חזרה אליה אחרי הריסטארט, את כל הפקודות של הסקריפט אני שם ברג'יסטרי, לא שם שום קובץ בדיסק, מאז האנטיווירוס לא יכול לתפוס אותי. זאת שיטה מדהימה, ואני הולך להראות לכם אותה. יש עוד שיטה, לעשות סקריפט ולשים אותו בתיקייה של סטארט-אפ פולדר. זאת אומרת, סקריפט זה תוכנה קטנה, פקודות, ואני יכול לשים אותם באיזשהו פולדר, באיזושהי תיקייה, שמשעמה הכל מופעל אוטומט. ואפשר לעשות Windows Service, תוכנה שרצה ברקע עם ההדלקה של המחשב, כמו תוכנת שיתופים, כל מיני תוכנות סרוויסים שרצות ברקע. אז אנחנו נראה את כל השיטות, ואולי נראה לכם אחרי זה עוד כמה שיטות. בואו נתחיל מזה שנעדכן את המטאספלות שלנו. אנחנו נכנסים לקאלי, סודו מינוס אס, עוברים למצב אדמיניסטרטור, עושים אפדייט של הרשימה ואפגרייט. עד שהוא מעדכן לנו פה את המטה בוא נלך לווינדוס 10 וניפטר מאנטיווירוס שלא יפריע לנו אחרי זה נלמד איך לעקוף את האנטיווירוס אני לא רוצה לדבר עכשיו איך עוקפים אותו האמת שזה לא כזה מסובך לעקוף אותו אני רוצה להיכנס לווירוס טרד פרוטקשנס מנג' סטינגס ולעשות פה אוף הבעיה שכל הפעלה מחדש הוא נדלק אז אני לא אעשה פה אוף אני אעשה דרך גרופוליסי אז אני כותב gp-edit-mse, שזה Group Policy, Edit Group Policy. פוליסה זה מדיניות שחלה על המחשב. יש לנו מדיניות שחלה ברמת המחשב וברמת יוזר. אני ברמת המחשב רוצה לכבות את האנטיווירוס. אז אני הולך ל-Windows Components, פה, Microsoft, אני מתחיל לכתוב את השם, Defender Antivirus, פותח אותו. real time protection, הנה זה זה, ומחפש את ההגדרה turn off real time protection. שימו לב מה יקרה פה כשאני אעשה את זה, שימו לב כאן זה on, אני עושה על זה דאבל קליק, עושה את זה disable, turn off, enable, turn off לכבות, שימו לב מה יקרה פה כשאני אעשה פה next, הופה, אתם ראיתם מה קרה פה? זה נהיה off ואי אפשר להדליק אותו יותר, אתם רואים? אי אפשר להדליק את זה יותר, זהו. זה מחובה ברמת הפוליסה, Manage by your administrator זאת אומרת שברגע שקבעתי פה turn off real time protection שמה זה נחבא. אז זהו עכשיו האנטיווירוס לא יציק לנו? מצוין, בואו נבדוק גם שחוץ מ-real time protection פה זה גם במצב off, גם פה זה במצב off וגם פה זה במצב off. יופי, חיבינו את האנטיווירוס שלא יפריע לנו ואנחנו חוזרים חזרה, הוא סיים את העדכונים. טוב, נפעיל את ה-MSF קונסול את המטה אנחנו בפנים, עכשיו יש לנו כל מיני סקריפטים שאנחנו מריצים אותם כדי להיות פרסיסטנס, קבועים במערכת, פרסיסטנס זה קבוע, ואני רוצה סקריפטים רק לווינדוס, אז אני כותב פה search תחפש לי שבשם יהיה מילת ווינדוס ומילת פרסיסטנט, והנה הוא מחפש לי אותם בואו נעשה קונטרול מינוס, לא טוב עוד קונטרול מינוס, הנה יש לנו פה טבלה כזאת, טוב זה קטן לי מדי ואנחנו רואים פה שיש לנו פה כמה מעניינים, יש לנו את ה שדיברנו עליו, שאנחנו הולכים לעשות אותו, יש לנו סרוויס, שגם אני רוצה להראות לכם אותו, יש לנו את הפרסיסטנס הרגיל שזה סטארט-אפ פיילוד אינסטולר, אתם רואים? כאילו אנחנו מכניסים ב על מה לעשות סטארט-אפ, יש לנו קובץ אקזה פה, שאנחנו יכולים להגיד לו איזשהו אקזה שיריץ זאת אומרת יש לנו פה כמה שיטות איך לעשות את זה, בואו נגדיל חזרה, אז אנחנו הולכים לא לראות את כולם, אלא כמה מהם. בואו נתחיל מ-registry, כי לדעתי זה הכי מגניב שלא ש... שמים שום קובץ בארדיסק. אוקיי, אחרי שאנחנו החלטנו איך אנחנו רוצים לקבע אותו, בואו נקבל גם החלטה איך אנחנו מקבלים תקשורת מהקורבן אלינו, ואני רוצה לעשות את זה ב-HTTPs. אז אני מחפש את כל הפיילודים שקיימים של מטר פריטר. אנחנו מדברים עכשיו לא איך לפרוץ, אלא אחרי שפרצנו, איך הוא יתחבר אלינו חזרה. איך אנחנו הולכים לעשות תקשורת בינינו אחרי הפריצה, ומטר פריטר פה נותן כל מיני אפשרויות, ומה שמעניין אותי זה HTTPSים. כי אני רוצה שזה ייראה כאילו הקורבן גולש באתר אינטרנט רגיל. שאם מישהו מנסה להסתכל על התקשורת ולהאזין לה, הוא יראה HTTPS רגיל. כאילו המחשב שלו הלך לאיזשהו אתר באינטרנט. אנחנו רואים פה מלא פיילודים של מטר פריטר, שזה ה-CMD המשוכלל ויש לו פה רוורס HTTPS וביינד, ביינד זה שאנחנו מתחברים עליו ורוורס שהוא מתחבר אלינו אז הוא מתחבר אלינו ב-HTTP, HTTPS, אני אשתמש בפקודת גראפ שישלוף לי רק HTTPSים והנה הוא שלף לי רק את השורות שיש בהן מילת HTTPS אני רואה פה עם פרוקסי אני רואה פה צורת התחברות עם win-HTTP וwin-iNET. אנחנו לא ניכנס עכשיו לדקויות מה ההבדלים ביניהם מבחינת הביצוע של התקשורת, נבחר נניח את זה. נניח שאנחנו נרצה להשתמש בפיילוד הזה אחרי הפריצה. אני מנסה כמה שיותר לדמות מצב במציאות כדי שיהיה כמה שיותר אמיתי. אפילו שהפיילוד הזה הוא לא ברירת מחדל, אני רוצה להשתמש ב-HTTPs שיראה הכי אמיתי שאפשר. טוב, אז החלטנו שאנחנו הולכים על פיילוד הזה, על הפצצה הזאת, אחרי שהיא מתפוצצת אחרי שחדרנו פנימה. יופי. טוב, אז בואו נתחיל לפרוץ. אז אנחנו קודם כל מנצלים את החולשה שנקראת סינג בריז. זאת החולשה בתוכנת סינג בריז שמותקנת פה בשרת. אני מזכיר לכם, התקנו פה סינג בריז. מי שלא זוכר, גרסה 10.028 שיש בה חולשה, ואנחנו הולכים לנצל אותה. כתובת שלנו זה 147, מצוין. אז אנחנו במודול של סינג בריז, אקספלויט, זה אומר לנצל חולשה של סינג בריז. זה טייפ, סוג של המודול, המודול הזה שייך לסוג הזה והזה. אוקיי, בואו נעשה show options, נראה מה יש לנו פה. יש לנו פה שדה למי פורצים, ה-host required, ואני קובע שנפרוץ ל-147. מה עוד? אני רואה פה שאחרי שנפרוץ, הפיילורד שלנו, הפצצה שלנו, תהיה reverse TCP. חיבור TCP רגיל, אני לא, אני מעדיף שיהיה HTTPS, זאת אומרת כאילו אנחנו בתוך HTTPS, זה לא כזה משנה, אנחנו יכולים להשתמש ב-Reverse TCP, אנחנו יכולים להשתמש ב-Reverse HTTPS, אני מעדיף שיהיה Reverse HTTPS כי זה נשמע לי ממש הכי דומה לתקשורת רגילה של המשתמש. יופי, בואו נעשה show options, נראה מה יש לנו עכשיו, אז R-Host קבענו אותו, IP שלנו בפיילוד, לאן הוא יתחבר אלינו, רוור זה אומר שהוא מתחבר אלינו, הוא יתחבר ל-153 שזה IP שלנו, פורט 444, לא אני רוצה שאני אהיה כאילו שרת אינטרנט, אז אני אהיה 443, EF קונפיג, אתם יכולים לראות שהוא ראה שהפקודה הזאת לא קיימת בתוך המטה אז הוא עשה אקזק בתוך הטרמינל הרגיל ונתן לי תוצאות, זאת אומרת הוא יודע להריץ פקודות מהטרמינל הרגיל. אז אני רואה 153 שזאת הכתובת שלי, פורט 443 או options, אנחנו רואים באמת שאחרי שאנחנו נפרוץ, הוא יחזור אלינו ב-reverse HTTPS ב-153-443. נהדר. עכשיו אני עושה אקספלויט, או run ופורץ אליו. לוקח לו כמה שניות. אחרי שאנחנו פורצים אליו, אני רוצה לעבור להיות המשתמש עצמו. זאת אומרת, אני כרגע get user ID, אני כרגע user system, אני עושה PS, בודק את כל התהליכים שרצים במחשב בשם explorer, רואה שיש תהליך בשם אלכס, זה המשתמש שכרגע יושב על המחשב, ואני עושה מיגרייט לתהליך שלו, 3956, ואני נהיה עכשיו אלכס. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה לחבר את הסקריפט למשתמש ספציפי ולא למכונה, אחרי זה נחבר למכונה. זאת אומרת אני כרגע אלכס, וכל פעם שאלכס יעשה לוגין במערכת, הסקריפט הזדוני שלי ירוץ ויתחבר חזרה אליי לקאלי. זאת אומרת תהיה הפעלה אוטומטית בזמן הלוגין שלו. בסרט הבא נעשה את זה בזמן הפעלה של המחשב האוטומטי. אני אראה לכם כמה דרכים. אז אפשר בזמן הלוגין, אפשר בזמן ההדלקה של המחשב. עכשיו אנחנו יכולים להשתמש בכמה סקריפטים של פרסיסטנס זוכרים את ה-registry זה זה שהיה פה למעלה. זה שם של ה-exploit שעשינו לו search, שאני מזכיר לכם למעלה למעלה בהתחלה, למעלה למעלה, ממש בהתחלה, עשינו פה exploit windows registry persistence, זה ה-search שנתן לנו את התוצאה, זוכרים? עשינו search למילת persistence, זה המודול, אז אנחנו יכולים לקבל מידע על המודול הזה על ידי פקודת info. שימו לב, אנחנו כרגע נמצאים במטר פריטר, אנחנו לא במטה-ספלויט עצמו, אנחנו בתוך ה... המחשב המרוחק, מריצים אינפו ומקבלים מידע על המודול שנמצא אצלנו. זה מודול שנמצא אצלנו, ואנחנו פה מקבלים מידע על המודול הזה. מה שמעניין אותי, שהוא יודע להיות סטארט-אפ או על ידי יוזר או על ידי סיסטם. זה אומר בזמן הכניסה של היוזר או בזמן ההדלקה של המחשב. אני קובע מה יהיה.